אנחנו יכולים להיכנס? יש אזעקה, מרחב מוגן? סליחה, אפשר להיכנס? יש התקפה של טילים מאיראן. סליחה. יש אזעקה, אפשר להיכנס לממ"ד? כבוד השר, יש כאן מורה. אני מורה בישראל. אני מורה. אתה יכול לפתוח לי בבקשה? מה? תפתח לי אבל. יש התקפה של טילים מאיראן. שר חינוך. שר חינוך. אני מורה בישראל. תגן עליי מפני הטילים. אתה עם הממשלה שלך. אתה תקפת אותם. והטילים האלה זה באשמתך. תגן עליי. תן לי להיכנס. אם כל טיל עם שערה משערת ראשי תיפול, זה על הצוואר שלך. כבוד השר! שר כישלון לא נותן לנו להיכנס לממ"ד שלו. 2 באפריל, ערב, פסח. תנו לנו להיכנס, רבותיי! איפה המרחב המוגן? הופה! עירותים מעלינו, ואנחנו כאן ולא נותנים לנו להיכנס. שמור עלינו, אדוני!